לפני שנה, זו הייתה הפעם הראשונה שבה נתקלתי במערכת הבריאות כמו שהיא באמת. הושפזתי, בדיקות, טיפולים, ביקורים דחופים בבית החולים, ואולי זו ההזדמנות גם להגיד תודה לדוקטור שילה מפנימית ה'. וזו פעם ראשונה שהייתי מטופלת על באמת, ונאלצתי לגלות מערכת בריאות מאוד מאוד יפה ונחמדה עם רופאים טובים וצוות רפואי מצוין, אבל מאוד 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 מיושנת. ואני עוד הייתי בבית חולים אחד מהגדולים בישראל. קצת על פורום ריבוט. גם בפורום ריבוט שמורכב מ-700 בכירים במערכת הבריאות הישראלית, הבינו שהגיע הזמן לעשות שינוי, ושמערכת הבריאות לא יכולה להמשיך בצורה שבה היא מתקיימת, שהחדשנות שבה מוטמעת לאט לאט, ששינויים בה נעשים בקצב שלא מספק מדינה מערבית בשנת 2017, כמעט 18, והפורום שהוקם לפני 5 שנים התחיל בעצם בקבוצות עבודה, ובשנה שעברה השקנו את תוכנית יוזמת הבריאות המובילה שראיתם כאן, שהמטרה שלה היא למעשה להביא להטמעה של חדשנויות ושינויים במערכת הבריאות הישראלית, מתוך כוונה ליצור שינוי אמיתי. והיום אני משיקה פה על הבמה הזאת את השנה השנייה של התחרות. כאמור, בשנה שעברה, כמו שראיתם בסרט, היו 207 פרויקטים שהוגשו, 3 מהם זכו במקומות הראשונים וזכו בתמיכה כספית ובעיקר בתמיכה של מנטורינג מצד בכירים במערכת הבריאות. השנה בפורום שלנו בחבר השופטים חברים מנכלי כל קופות החולים בישראל, נציגים בכירים ממשרד האוצר וממשרד הבריאות ונציגים של המדיה, יש לנו נציג של גלובס כמובן שהם שותפים שלנו. אנחנו מחפשים אתכם, מחפשים סטארט-אפים, מחפשים אנשים ממערכת הבריאות שרוצים לעשות שינוי, שיש להם רעיון שיכול באמת להוביל לשיח אחר, להקל על החולים, להקל על חברי הצוות הרפואי. אנחנו קוראים לכם להגיש מועמדות לתחרות שלנו. אנחנו גם מחפשים שותפים נוספים, אז אם אתם מכירים, אתם מוזמנים, ואנחנו נשמח שתצטרפו אלינו. תודה.